חזרנו בכדור, אתה לא נכנס בגדים של סבא. לכי, שוב, תעזבי כדור, לכי למחשב. אבל סבא תפס לי. בוא רואי, בוא אחי, תעזור לי בעצם. אני לא זוכר את זה סתם. זה קורות שלי כבר לא משנה. אני אשתף לך את זה. הנה, אני כאן. בוא נעשה, תעזור לי, אני לא זוכר את הסיסמה, הזיכרון שלי כבר לא מה שהיה פעם. אבל לא מה, יפה, אבל אני חושבת לעשות. אבל בואו נצטרך בצפות מחכים שתשלח לו את הפרטים על הנושא שלנו לנסבגה. ברוך יכול להתחנות 5 דקות. מי הוא מחכה כבר 50 שנה? לא יודע. בוא חמודי, תעזור לי, תקרא לי. תעתה? מה מלא? מה שלום קיים? בסדר, כרגיל. מה? מה אני מסתדר בכלל בתרגיל? לא תודה, אני מסתדר. מסתתר? אני לא מסתתר. איך עוד שנייה? תגיד, מה אתה חושב על התוכנית החדשה הזאת בטלוויזיה? איך קוראים לה? איי, מסעדות. לא רואה. עכשיו יש לכם מאחוריכם פלגטים, אתם מסתובבים, בודקים. כל הקיר הזה זה פלקטים. אתם קיבלתם משפט בפתק שלכם, לפי הפלקטים והמידע שבהם אתם צריכים